רגע, מייקל תרים אותנו. רגע, ג'ו, בוא תוריד ידיים. תופס אותי. אני לא מסכים, בטוח. רגע, חכה, שרפי יבוא. מה ההבדל בין פסימיסט לאופטימיסט? לא, מה זה פסימיסט? מה זה פסימיסט? שניהם מתים בסוף. כל הכבוד, אוהד. מה ההבדל בין סייר. פסימיסט לפסימיסט? אוהד זה הסייר של הקבוצה. הפסימיסט, יאללה, רפולצ'וק. רפי, בוא. ליד המפקד, תשמע. תמונה קבוצתית, בוא. לפי מייק זה פה פסימיסט. בוא רפולצ'וק, בוא הנה, בוא הנה רפולצ'וק. לא נורא. בוא הנה. רגע. הופה. יעשו עם הופה. איזה אור ורוד יש לך. עושה אותו מנות אחד. תודה רבה, בקרוב אצלך. תודה, גם אשתי אומרת. מהר, לפני